בוקר טוב לכולם, אנחנו עם עדכון מצב הים, יום שלישי, 26 לחמישי, שעה עכשיו 5:50 בבוקר. Surfing Israel, 4K. אז כמו שאתם רואים, עוד נשארו גלים, יש לנו גלים גובה 40 כרגע, יותר מאוחר זה ירד ל-30, הים נקי, יש רוח מזרחית אוף-שור, בחוף שאני נמצא בו כרגע גל די סגור, צינורי, לא יודע מה קורה אצלכם בחופים, אבל עדיין נשארו גלים, אפשר ללכת לגלוש לפחות עד 9, אז הים התחיל לרדת, וגם צפויה להיכנס רוח צפונית ולהרוס את הים. יאללה, תהנו חברים.